שלו כל השנה כולה, אבל הוא אומר הרמב״ם, אבל יש 10 ימים, 10 ימי תשובה, התשובה היא יפה יותר. למה? שהקדוש ברוך הוא קרוב, תרשו השם במצואו כי ראו בי אותו קרוב. זכורה לא מובן המנהג של עם ישראל, שקמים באלול, תוקעים בשופר, הם עשו תשובה, מרגישים אלול. אומר שהעם ישראל יצר את המציאות הזאת. עם ישראל עשו תשובה גמורה. מסתמה, זה לא כתוב בחיי אדם, אבל אני אומר, זה מסתמה, שהתקבצו איזה קבוצה מסוימת, קבוצת עדית, קבוצת עילית, קבוצה של עריות, ואחר כך כולם הצטרפו, אבל זה התחיל באיזשהו אנשים. עם ישראל במדבר היו מיליונים.